את רוצה שיהיה לרובוט? ירוק. תבחרי. יופי. ותשבי פה עכשיו, בוא נראה מה יש כאן עוד. אוי! מה הוא עשה? תלחצי פה, נראה מה זה עושה. כאן נוני, כאן. מה הוא עושה? אלפה. את רוצה שהוא יעשה? וי. וי? אז תלחצי לו על החיצים. לא, לא זה, לחץ, כן. עוד פעם הלחץ. וי! תלחצי פה, ותראי מה הוא יודע להגיד. תלחצי פה על המשולש. זה מה שהקלטת, נכון? יופי, עכשיו תלחצי עליו.